אבל אז התעורר לך הצד שלה, שהנה, זה הבעל דבר, ככה אומר רבי אהרון רטה, אומר... הייתי ממשיך בתקופה שהכרתי. רבי אהרון רטה זה מהרב של גור, לא? יש טהרת הקודש, שומר אמונים. שומר אמונים. אתה יודע, אני אומר לך, מרדכי היה, אתה ראית, לא, זה לא יודע אם... היינו בתקופה שלה. לא, לפני כן עוד. היה, אני אומר לך, מופשט מהעולם. כן, אני זוכר, בהתחלה שהכרנו. איך הייתי עומד ערב שבת, קבלת שבת, בובוי קלה או באחד דודי, מה הייתי מרגיש? לא יודע אפילו איך לתאר את זה במילים. כן. אבל אומר רבי אהרון רטה שהוא רואה שהוא לא יכול לעמוד מול האדם, אז הוא הולך לאשתו, מתלבש באשתו להסית אותה נגדו. כך אומר רבי אהרון רטה. בדיוק ככה, אתה מתלבש, להסית אותו. כן, פתאום האישה הופכת להיות משהו שזה לא היא. כן, השדים. זה בחודש שלו, לא? מה? גם שדים. מה זה יש? טוב. הרמב"ם כותב אם אתה מחליט שיש אז יש. ואם אתה מחליט שאין אז זה סתם. מה, אתה רציני? יש? אמרו שבארץ ישראל ביטלו אותם. כל הזה, מתי ערכים טובים כשיש לנו ירד? לא? ערכים טובים. לא יודע, לא מבין בזה. אז מה אתה מקשקש? קראתי גם ברטה שיש עדים שלובשים אנשים, בעיקר אנשים. שעות מסוימות. איזה יום נראה, זה מאוד עניין אותו. אצלנו אף אחד בבית. נראה לי כמה פרטים יש לך? כולם משם. כל שנייה עוד דעות ועוד זה ועוד זה. מה זה העולם הזה? למשל אצל אחותי, גם הגדול זה שאצלכם הוא אדם וגם הקטנה אני חושב. צריך כל החיים יפים. אתה אומר שאתה לא מפחד. איך אמר מאיר היום? את הכל לעצמנו. אמר לי מאיר היום, אתה יודע, כשאתה לא נמצא בכל השיגעונות ובכל השטויות ובכל האטרפים האלה, העולם הזה זה הדבר הכי יפה. אתה ראית את ההודעות זה שלי יפה. אתמול ששלחתי לך? בלילה? נסתכל. לא ראית? לא. אתה לא בודק הודעות? לפעמים אני פותח, לא... אין, כתוב לך, תקבלה הודעה. נסתכל. אתה לא מסתכל, אתה מעביר. לא, אני פותח ומכניס בפנים. בוא, נפתח נראה. דיברתם עם האישה על רותם על העבודה, רבי משה? נעבור לנושא יותר קצת פשוט. באתי מאוחר מאוד אתמול. מאוד מאוחר באתי אתמול. היו ישנים. לא, אבל היום נדבר איתם. תקריא לנו את ההודעה. כן, בוא נראה. זה תענוג יש לך לדעת מה הוא כתב. אתה יודע איך אני הלכתי אתמול, כל הדרך אני מתפעל עליו. אני אומר לך, כמה שאני לא... זה, כל הדרך אני אומר, בונו שלא תרחם עליו. די כבר, כבר שיתפוץ כבר איזה משהו ונגמר הסיפור. והוא יותר מזל שלי. אז ומה תעזוב אותך, מה אתה מפחד מאנשים, מפחד מהעולם? תחיה את החיים שלך, תעשה... הנה, וכולנו, זה מה שדיברנו אתמול, כשבן אדם לא רואה, אז כולנו פה ראינו, וכולנו אותו דבר. אמרתי לחיים, הוא מתעלל בעצמו, אומר כן. אמרתי לקארו, אמרתי לך, אמרתי, אני גם רואה את זה, רק אתה לא רואה שאתה מתעלל בעצמך. כולם רואים את זה מסביב, למה? כולם מחוץ לזה. מחוץ לזה. עכשיו, כשאומרים לך משהו, בתוך תוכך, מה הוא יגיד לך? אז מה, מדברים שטויות, הם נמצאים בזה, הם יודעים על מה הם מדברים, בוא נראה אותם אם היו שם. וככה הוא מפיל לך את כל מה שאתה שומע, כי הוא יודע שזה הרפואה. זה התרופה הכי חזקה, זה הדיבורים האלה. כמו שלגוף יש תרופה, לנפש, מה התרופה של הנפש? לא כדורים וזריקות ואשפוזים ולגמור את החיים של האנשים שם. אומר הרמב"ם שהרפואה של הנפש זה בדעות. זה כל הרפואה של הנפש. כן, כך אומר הרמב"ם. בדעות? כן. פשוט ללמוד תורה. כן, זה הרפואה, אבל אם אדם היה רואה את זה, שהרפואה שלי זה עכשיו בדיבור הזה שאני שומע. פתאום אני מרגיש שזה חיות מזה. אומר הרמב"ם, זהו, זה הריפוי. אם אתה חש את זה, זה הריפוי שלך. אבל אדם עוזב את זה. הוא עוזב את זה. ואז אם השכל לא מחזיק בזה, אז עוד פעם הוא חוזר לאותם כוחות שהם באים בתוכו.
אתה מבין? מה אתה כל כך סקרן לדעת? בואו נראה. כתבתי. הודעה. מרדכי דרעי. שתי הודעות שלחת? 2, כן. 2. ראיתי בראשון שאין יחס, אמרתי אני אעשה עוד הפעם. לא, סתם. כאילו... בשעה 22:36 ו-19 שניות. 22, 12 בלילה? 10. לא, 10. 25 אתה ל-11. לא נראה לי כריש. סרדינים. אודה לך מאוד אם תביא אותי למצב שאוכל להחליט החלטות בחיי ולצאת לדרך חדשה בחיים. זו ההודעה השנייה. הראשונה. זה כן, בוא נראה. יש עוד אחד אז. תראה את השנייה יותר מוקדם. כן, לא ראיתי. עוד 22:31. עוד יום עבר בחיי שאני לא יודע להחליט מה אני רוצה מעצמי או מחיי. לילה טוב ותודה על כל העזרה. אתם היחידים שמבינים אותי. אוהב אתכם. חודש הכרת הטוב, קודם כל. אתה יודע... לקחתי מפה אתמול עם איזה הרגשה. לא עזרתי לעצמי הרבה, אבל היה לי טיפה רגיעה פה בראש. הלכתי תחום כל היום. כמו מיקסר. הולך ומרגיש על הראש כמו מאוורר. כן, ממש. אני אומר לך. אנחנו לא הרגשנו את זה לפני יומיים עליו שדיברנו. אמרתי לך, נראה, הוא מתחיל להתפרק. ממש ככה, אני כואב, ממש לפני יומיים פה למה, היה מתפרק, בא החוצה ונהיה זה. אתה רואה את התגובות, הוא לא מרדכי ככה. וכל זה על מה הוא עושה לעצמו. הכל הוא יכול. אני מכיר את מישהו קטן, הכל הוא יכול. תראה, יש את הפח שלו. כן, ברוך השם. מה נשמע, זה לימוד תורה? זה לא לימוד. זה לא לימוד. צריכים ללכת לתורה. זה תורת חיים. תראה, אנחנו שמים לב שיכולים להיות אנשים, אפילו לא בגיל 30, בגיל 50, ונמצאים במקומות הרבה יותר עמוקים. כן, כן, הוא היה אדם בן של 80. תאומות. הנה אבא שלוקח כדורי הרגעה, אמא שלי שאלה שיפסיק עם זה יותר טוב. נתנו לה כדורים של דיכאון. לא יעזור. אבל עכשיו מזיקים הוא... לו. זהו, אבל עכשיו הוא יותר טוב. אמר לי אמא שלי, לא, אני אמשיך. כאילו שלי אמרת שתוריד את זה. מה זה סתם? מה אבא זה? שלי, גם. זה עושה אותם רדומים, ישנונים, היה פחד שיש עייפים. לו סרטן, שלוקח, עשה ניתוח, כן. מה שדיברו. אני אגיד לה שהרב שכחתי מזה. גם קראתי באיזה ספר שחודש אדר לעולם לא ישלוט בו שום מחלה. באמת. ברוך השם, תודה לי. כל הזמן לא אלינו? חודש אדר אין לך מה לדאוג. כאילו אתה... זה חודש מאוד מבורך. מה? אין פחד עליך, בוא נגיד ככה. רק בחודש הזה או כל הזמן? חודש אדר. נולדת בחודש אדר? ביום הולדת כאילו? לא, כל החיים שלך. אתה הולך כל החיים עם השפעה של אדר, זה לא משנה לך עם ניסן, תשעה באלול, אתה עם אדר. אתה מתוקן. כל יום יוצא לפעמים. מתוקן. יכול לי לך תראה עם איזה מחלות אנשים מתמודדים, על מה אתה מדבר? כן, אני גם ראיתי, אתה מתוקן לגמרי. מתוקן. תגיד לי, אתה... מישהו דיבר איתך? איזה דירה יש שם? לא, הרב, אני מדבר איתך. לא רוצה לזוז, הוא מקווה את זה. מי? הוא. זאב. נו. לא, באמת, הרב, מה אתה צריך? כן, מזל סרטן. אתה יודע איפה ראיתי את זה בחוש הרבי משה על חודש אדר? יש איזה בחור בישיבה חודש אדר כמוני. הוא כל פעם בא אומר לי רבנו ארי אומר ככה, הוא אומר ככה. בקיצור הגיע הזמן לצאת לשידוכים. הוא יצא לשידוך לפני חודשיים, הוא בא... אני חבר טוב שלו, הוא בא מתייעץ איתי. הוא לא מסתדר עם הראש שיבה, הוא קונה את חרואטים וזה, הוא אומר לי, אני אעזוב אותי מהם. בסדר, אבל הוא קשור מאוד למשגיח של הערב. אז הוא בא אליי, הוא אומר לי, תשמע, היה לי פגישה ראשונה, שנייה, אדונו, איך התחברת, כאילו, מה נראה לך, היה שיחה וזה, אמר לי, האמת שלא בא לי עליה, אבל המשגיח אמר שלפי השקפות זה נראה שזה מתאים, והוא סגר וורט, יום רביעי אירוסין. אמרתי לו, רגע, אתה רוצה אותה? אמר, אני לא רוצה, אבל המשגיח אמר. אתה מבין איפה אנשים דפוסים? המסריח. זה בדרך לחורבן. והוא לא מבין מה אתה מדבר איתו, אני אומר לו, תבדוק מה אתה עושה. הוא יצליח, אם יש לו תמות ברב שלו יצליח.
הרב שלו יעזוב אותו אחרי החתונה. לא, שעזב אותו. הוא נשאר עם אמונה של הרב, הוא יצליח. מה אתה מדבר? אני האדם ששמעתי אצלך. האמונה של הרב לא תביא אותו להתמודד בחיים מול דברים. הוא כל פעם שהיא תעשה משהו יזרוק על הרב שלו ועוד יבוא אם הוא ילך ייתן לו כדור בראש. מה אתה מדבר? היה סחורה. זה לא עובד ככה, רב. אמר לך רבי משה לקנה את הסחורה על הפנים. יקנה אותה לא כמו בטרם ויעקב גישים ככה. הוא אומר, אתה לא מבין כלום. יקנה אותה של הרב זה, לא יודע איזה רב זה היה. אמר, תיקח אותה. זה ביזנס, לא הלך, אז הלך 100 שקל כפרה, אבל פה זה אישה לכל החיים. זה שותף עם כמון, ככה אני משותף עם אחד. בכל השקים שלו עוד, אני לא קונה מהכסף שלי. קונה מהכסף שלו עוד את כל הסחורה. ושותפים ב-50-50%. כברמן הזה, המזל הזה. הסתדרנו על הכל. לא, קיבל משהו מלא. אתה מבין? הנה, אתה רואה מה זה? יש קומבינות, זה חלוק. הוא חי. נכון הרב? ברוך השם. הרב, אני מתנצל מעומק הלב שקצת הכבדנו עליך. מה אכפתם? מילינו אותך לא, אמר רבי חזקאל, זה לא שיעור, זה לא תורה. מה אמר רבי חזקאל עכשיו? שמה בחי הזה, מה קרה? זה שיעור, זה תורה, זה. מה זה? אם היית רואה אותו אתמול, לא היית פה רבי חזקאל. היית נבהל. אתה יודע מה זה? עכשיו זה מאתמול להיום. ראיתי בסידור, עשה ממנו יגון. היום הוא התפלל, איזה דבר זה. תפילה שעלתה לפני השם, לפני כולם. כן, הרב, אני לא מחפש שיגידו לי כמה אני חמוד, הרב. אני מחפש להיות תכלס באורגנה על הרב, איש מעשה, תכלס, איש. תפילה בבוקר אתה התחלת, הנה, ברוך השם. כן, לא, הנה, היום קמתי, לא הלך לי. בסדר, מה קרה? באתי מהזה, ישר תפסתי אוטובוס, אמרתי, נבוא לפה. מצוין עשית. לא הלך לי. אני קם כזה, עכשיו גם בא לי ההתקררות הזאת, כולי מנופח פה במוח, כולל הכל ביחד. למה לא תהיה מרדכי בדירה הזאת? לא מתאים לי. למה? ביחד שניכם. אני באתי לדירה הזאת כדי להיות לבד. צריך את השקט שלי, אם אני חוזר, מעדיף להיות... יש לכם 2 חדרים, לא? מעדיף להיות ליד אבא שלי, להתחיל שם, לגמור את הרישיון, להוציא כמה דברים, לסגור כמה דברים, ללכת לישיבה. יופי. אני צריך קצת את החום של אבא שלי, להיות עם המשפחה שלי. גם ככה כל השנים האלה היינו רק בקבע. כן. זה גם חסר. אבל מה תוכנית העבודה? יש? אין תוכנית העבודה. אין תוכנית. תוכנית היחידה שיש לי זה לקום בבוקר להתפלל וללכת לישיבה ולנגן. זה מה שיש לי כרגע על הפרק. איזה ישיבה? של הרב זמיר. סגור? כן, הרב, מה זה סגור? אתה יכול לבדוק, אני אבדוק, כן. אני הולך שבוע, רואה איך זה מסתדר לי, מה קרה? אצל הרב ניצני, הברסלב שם, אני אוהב יותר להיות שם. כי יש שם יותר חפיפיות, יותר... לא יודע, זה דברים שמדברים אליי, אני לא יכול להגיד שם. אז למה אתה לא הולך לשם? כי אז ברחתי גם, כי הרגשתי אחרי איזו תקופה שאין סדר שם, אין לימוד מסודר. לא הרגשתי שמישהו נמצא איתי אישית. אז אתה תלך לרב זמיר כהן. אני הולך לרב זמיר. תראה, תבדוק, שבוע. תן לעצמך שבוע. אתה בקשר כל הזמן איתי. אתה לא נעלם. זה רק בא לי לשבור. לא, כי אמרת לך שכמה שולחנות אתה צריך לשבור. בא לי, אני יכול לא יודע מה לעשות. אתה יודע, זה לא משהו שאתה רוצה אותו. כן. פה, סתם, זה לא קשור אליי בכלל. זה לא קשור אליי. באמת. אתה צריך עוד כוס תה. כן? בטח.
אתה. חולה לך. משהו מתוק כזה, עוד. אתה יודע שאני והקרבים החברים הכי טובים שיש. כן. אני יודע להרגיע את העקרב. אתה יודע, אני... לקחת את העקרב ולעשות לו ככה. וזה אני אלוף. אני אומר לך... והעקרב יודע לתת לי את החילה. גם העקרב הוא מאוד רגיש. מאוד מאוד פגיע, הוא אוהב כבוד מהיסוד שלו. משהו נורא. הוא אוהב להשתלט. נורא. משתלטן. הוא אוהב כבוד, הוא אוהב יחס. הוא לא יכול לשכוח אם פוגעים בו. שהמילה שלו תעבור. הוא לא יכול לשכוח אם פוגעים בו. אז כל זה... אני יכול לתאר את עצמי בשנים קדמוניות. זה היה נורא והיום לחיות ככה. אוי ואבוי. טוב שלא יצאתי שופך דמים. חבר הקודם שלי היה קרב, היינו בצבא. כן, הייתי מסוגל לזה. לא, כן. הייתי מסוגל לזה. אל תצחק, יש לי חבר שהוא אחד היום מהעבריינים הגדולים בירושלים. הוא היה איתי בצבא. בן אדם בגיל 21 במשטרות אחריו כל לילה. רק הייתי איתו בזרימות, מסיבות, עניינים. ואני מוזיקאי בכלל עם נפש אחרת, והוא כולו אני רק בלגן. ואני יודע מה זה, הקרבים אם אין להם תורה, חלילה על הבאפלה, הם יכולים להרים, לא יודע מה לעשות. באמת, הם מפחידים. יש להם קרימינליות. כן. זה הקרב, אבל אם הופכים את זה לזה... אנשים טובים, אנשי מחתרת. אבל יש בהם נאיביות, יש בהם נאיביות. יש בהם טוב כזה. טוב, אבל לא, יש בהם נאיביות בצורה מסוימת, כאילו. קשה לי להסביר את זה. הם מאמינים. הם מאמינים. לא, גם בגבי ההסתכלות שלהם על דברים. לפעמים לא קולטים את כל הנקודה, עד שהנקודה פתאום יורדת להם. כן. חייב, שנזכה בעזרת השם לאמונה, נזכה לחזור בתשובה. אנחנו בתשובה. נזכה להיות שמח עם השם, נזכה לדעת שהכל לטובה, ושנזכה לא להיות בצער. לא, גם אפילו אם נהיה איפה שנהיה זה גם טוב, לא צריכים להיבהל מזה. כן, הכל טוב, אבל עדיף לחיות בשמחה הרב. בטח. אתה יודע, אני הייתי רגיל להיות בשמחה כל הזמן, לא היה לי מחשבות, לא הייתי... אז יש זמן שלא בשמחה. גם כשהייתי בבאסה הייתי תופעה, אני איש של חיוך הרב. אני אש, אני לא בן אדם שלא אוהב, אני אוהב רק לי כל היום חיוך. אתה יודע, בשנה יש גם י"ז בתמוז, 5 ימים אחרי הולדת שלך. יש 9 באב. באלול. נכון, יש צום גדליה, יש 10 בטבת. אז יש מצבים שאתה רואה שמה ב9 באב, מראש חודש אב, חכמינו אומרים, הזלם של ישראל, חס ושלום, נו, לא צריכים להיות שמחים. לא עושים חתונות, לא מתגלחים, לא מסתגרים. באים 9 באב, שבים בארץ, בוכים. הלוואי שנזכה לבכות ב9 באב על חורבן הבית. נו, אז אתה רואה, גם המצב של באמת, אני להגיע למצב שבאמת זה חסר לי בלב, חורבן הבית. אז גם להיות במצב שלא בשמחה, זה מצב שגם כן נותן כוח. לא צריכים לבעל מזה. כן? בטח. אבל הוא לא מעוות אותנו? זה לא מעוות לנו את החשיבה. מה פתאום? זה לא עושה לנו דפוסי חיים מטומטמים. בכלל לא. זה נותן לך באמת להיות שמח, באמת. לא להיות שמח סתם. איך אמר שלמה המלך? יש הרבה שמחה. יש הרבה שמחה שלמה המלך, ולשמחה זו, מה היא עושה? מה היא עושה השמחה הזו? הצחוקים וקשקושים. זה לא שמחה, אני לא מדבר על הצחוקים, זה לא שמחה. כן. זה לא שמחה.
אז מה ההחלטה שיורדת? אתה הולך לישיבה של הרב זמיר כהן? בעזרת השם, כן. ממחר? בעזרת השם, כנראה אני אלך מחר. כן, תחתוך את הדברים, נשמה, לא הוא הולך לראות מסטיק. אותה מחר. ברחובות? אמרתי לה, מה שהשם רוצה זה מה יהיה. אני בא עושה את ההשתדלות שלי, אין לי כוח. איפה אתה היא נפגש? בסרט ואני בסרט. איפה מפגש? בית קפה, עף משם אחר. לא, אל תיקח את זה ככה. מה? תגיד לה, אני יורד מסיגרת אם זה מפריע. בעזרת השם, אבל אני... כן, להגיד ככה? כן, אבל היא תני לי אומרת... את הכוח ואני ארד אני מזה. לא רוצה שתשתנה בשבילי, אני לא... מה זה, אני חייב להשתנות, אם אני לא אשתנה בשבילך, לעולם לא תוכלי לבנות חיים עם אף אחד בעולם. נכון. מאיר, אתה רוצה לקפוץ? אני חייב להשתנות מה בשבילך. אתה אומר, שהיא פוחדת? בגלל זה היא ככה? היא לא יודעת בדיוק מה זה. אם היה ברור לה, אז היא הייתה יודעת בדיוק להגיד את הדברים גם מבחינתה. בגלל שהיא לא יודעת, אז היא מפחדת, אז היא אומרת מה שהיא אומרת. מבין? בטח, מה. אז אני צריך להגיד שם את האמת. ברור, כן, להיות ברור. אמיתי, להיות חי. כן, להיות מי שאני. כן, כמו שאתה. זה מה יש. הצלחה. בעזרת השם. זהו, ותכלס אני קיבלתי הצעת עבודה מאחי. שאני אגמור את הרישיון, כי פשוט לא גמרתי אותו. אז הוא קונה עכשיו מכונה של חיתוך קירות. משהו מאוד רציני. אז הוא רוצה שאני אהיה מנהל עבודה שם, על האזור הזה שלו, עם שתי פועלים. וזהו, אני אוכל נגיד לעבוד בזה כמה שעות. אבל זה השלב זה אחר פיתוח כך. ב', אתה מבין? פיתוח. אני הולך להיכנס לישיבה עכשיו, לקנות שם זמנים, תפילות, יופי. לימוד. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה הדיקי בשבת. אני לא מצליח למצוא את התענוג בשבת. חכה. לא מצליח. חכה. מגיע שבת, אז השבת היחידה, הרב, שלא הלכתי לישון, וכל השבוע, כל השבת הייתי בפעילות, זה השבת הזאת. הלכתי לשיעורים, הלכתי לתפילות, קמתי מוקדם, אכלתי חמין, זה... לא עשיתי את זה שנים, הרב. והיה אצלי חבר ש3 שנים לא שמר שבת, השבת הוא שמר אותה. הוא אומר לי, מה זה היה קשה? אבל הוא... פתאום הוא... בחור צעיר, פתאום הוא כזה קלט מאחרים. קיבל את האור. יש אור לשבת, אין גל, אני רואה את זה. אבל אני רוצה לקבל את התענוג האמיתי של השבת. ככה, נו, אותו דבר. אתה בהתחלה מרגיש את הקושי, ופתאום נופל התענוג. אתה עובר את המינהל... כשהתענוג מגיע, הוא מגיע קבוע? בטח, עבר הזמן. איך השבת נגמרת מהר? אתה לא יודע איך נגמרת השבת. היא עפה. אני אומר לך, עפה, אתה לא מרגיש את השבת. כשיוצא שבת אני מבואס. כן. אתה מרגיש את החוסר פה, אתה מרגיש כאילו שאהבו ממך איזה קומפרסיה. שבת זה מנוחה, האמת, אני לא לומד הרבה, אבל מנוחה, יש מנוחה. בוודאי. יפה, הולך בית הכנסת, חוזר עם הטלית, אוכל חמים, הולך לישון קצת, נע. קורא שיהיה לכם אחלה יום שבעולם. אותך שימחת אותם, יצאת לדרך, אחי. רציתי לקפוץ איתך איתו, יום אחר. לאן? רציתי שהוא יראה את הדירה. אתה ראית את הדירה? אני לא, ראיתי חפיף, רוצה לראות עוד פעם. אז תראה, אין לך מפתחות, מאיר. לא, הוא... מה הסיפור שלך? ראית את הבית? אז מה הקטע שלך? לא זוכר איך נראה, מה אמור... מה, שתי חדר בכניסה, חדר בזה? לא, רוצה לראות סתם, כאילו לדעת כבר מה להתארגן. למה אתה גם דגים, אתה גם לא יכול... אבל תאיות. תן את המפתח, אני אקפוץ איתו, תן לי. כן. זה כבד, זה מחר. למה מחר? למה לדחות? עכשיו. הוא אין לו זמן עכשיו. אתה הולך בוא, מהיר? אני בכוונה עושה את זה, אני יודע למה אני עושה את זה. בסדר, מחר. אז בוא, עכשיו. אני אגיד לך אחר כך. לא, לא צריך להתנצל. אני לא רוצה שההוא יהיה שם והוא יחשוב כל מיני דמיונות, אתה מבין? שבאים ולוקחים וזה במקום... כי הוא, אמרתי לו משהו, אתה מבין? הוא יודע משהו בראש. הוא יודע שמרדכי מזכיר או אתה מזכיר למרדכי? מה? מי מזכיר את הדירה? בעל דירה מזכיר, אני עף משם, אבל יש שם איזה בחור שעזרתי לו עד עכשיו. ואני לא רוצה שירגיש פגוע מזה שכאילו יחשוב שאני מביא איזה חברים אחרים שלי להיות שם. כאילו הוא נשאר ואתה מביא אחרים במקומו. כן, אתה מבין? לא, כאילו אני נשאר. כן, ואתה מביא מישהו אחר. מביא מישהו אחר במקומו, לא נעים לי. כן. אז גם טוב, מחר יפה זה מאוד. בעיה, זה לא משנה, מה ההבדל היום או מחר? לא, מחר הוא לא, עכשיו הוא נמצא, הוא נמצא, לא נמצא. מחר זה נוח לי, מה זה משנה? מחר אני לא מגיע, מחר זה המשל... בסדר, אני מפנה, תקשיב, בין כה וכה, אני מפנה את הדירה או היום או מחר.
זה צריך להתפנות, אני מעיף את הדברים שלי משם, מה יש לך דברים? ואז הדירה תהיה יש לך ריקה. ארון? לא, ארון אין לי. מיטה? מיטה יש לי כזאת, מיטה, מזרון כזה. תשאיר אותה. לא, אבל יש דברים ראית שאני אותה? צריך, יש דברים קח שאני הכל, צריך, אני אני לא לא... צריך כלום, יש אני דברים מתחיל שם... מחדש. מה יש לי? לא הבאתי הרבה דברים. אני צריך להביא לי את ה... רק לפנות משם, ואז הוא יכול להיכנס. בשבילו, אחלה, גם קרוב לרב. גם יש לך שקט טוב, בוא הלמעלה. נבוא איתו מחר. שוק מחר לידך, קטנה, שוק תפילות, לידך. בתי כנסת פה. יהיה לך פה אווירה. מי סוגרים את החוזה? עם רפי בעל הדירה. הוא יהיה שם מחר? אני אביא אותו, אני התקשרתי אליו לקבוע איתו, הוא יהיה. אתה רוצה הוא רק מחר? צריך ערב, אז זהו. תודיע לי על אני מחר. הערב שלו, מה? אז תודיע לי על מחר, כי מחר אני עקרונית אין לא ערב מגיע, יותר כי טוב זה יום ממני. של הילדה. בסדר, מה, אין לי מה להודיע לך, זה סגור, תבוא תראה, תגיד לי, בסדר. לא, לא הבנת. כאילו מחר להגיע? אז אני מבטל את הילדה. תשמע, זה אני לא אומר לך, ברמה. $360 באזור הזה, אין עוד דבר. 100%, לא מתווכח איתך על זה. אני רוצה לדעת אם מחר סגור, שמחר אני... תבוא אבוא ולא מהעבודה אסתדר. בצהריים לפה, תלך איתו לראות, כן, ומשם אין לי הרבה לילדה. זמן. אני ב-5 צריך להיות בעבודה חזרה. אני לא יכול אז לספר. תיקח, אתה רוצה את האוטו? לא, חסר לו. כאילו, אם זה סגור, אז אני אגיד לילדה יום רביעי, ולא מחר. כן, בסדר. אין לי בעיה. כן, אני מפנה את הדירה, נו, מה כן. לא על זה, לא מה, מפנה, לא אתה מפנה. רוצה לבוא, נלך לראות. קבעת את מחר- הדירה מחר? מחר, אני היום גם פוגש את בעל הדירה בערב. אז תן לי רק צלצול אם זה סגור שמחר אני אבוא. בסדר. בסדר, כאילו אם הוא יהיה מחר. טוב. לסגור תרים איתו לי חוזה. אתה טלפון. באיזה שלא שעה? נשכח. 8. 8-9 נערך, אני בערבית ב8. כן, 9. 9 נתקשר. בסדר, אז אני עולה פה ישר. כן, נסגור על הרב, קוראים לה יעל. בסדר. לאט שאפתנית. לאט הכל יסתדר. רבו ישראל, שיהיה לכם אחלה יום כל שבעולם. טוב, תודה רבה. חלום. לך בהצלחה נשמה. כן, חופשי. אז זה סגור מסתדר בגן. עם מאיר? זה מסתדר הרב? להתראות. כל טוב נשמה. עם מזל דלי. דלי? כן. לא, תאומי. עם מזל תאומי. יעל תאומי, ואני מאיר סרטן. מסתדר? מה אתה אומר? כן, זה יכול ללכת? כן, כן או לא? כן, נו, תזמין אותנו. כן. בטח. אז מה כל הקטע? איזה קטע. מחר אני יודע. כן. הוא לא יכול ללכת לבד, הוא צריך שאני אבוא. מי? אין לו- בסדר. גם לאוטו. יפה מאוד. כן, תן לו הרגשה טובה. בסדר. רוצים לראות אותי. הוא צריך לעשות אפילו את הפריצה הזו אפילו 3 חודשים. להתמודד. מי? מרדכי. היה הרוג, הוא היה הרוג, הוא הצלתם אותו. אתמול, לא ראית אתמול מה היה אתמול? ככה שלשום הוא התפרץ עליי. אתמול הוא אומר, אם התורה הייתה מרשה, הייתי עולה עכשיו לגל קופץ. די. די, אני לא אוהב לשמוע את זה. כן, אבל אתה מבין? אני גם עובר עליי באסות, אבל אני לא אוהב לשמוע את הדברים. תלמד לקחת את הדברים בקלות. לוקח בקלות, אבל בסדר, לפעמים... תשמע, אנחנו תינוקות, לפעמים אנחנו לא מבינים מה אנחנו עוברים. אז אתה נכון, יודע, נכון, מה נכון. נעשה? אתה מתמודד מול מה. אבל העניין הוא, זה לא, זה העניין איך אמר? אוזן שומעת. שיהיה לנו אוזן שומעת. נקשיב. אוזן שומעת, לקחת את הדברים, לדעת שהדברים האלה, הם העניין. זה הכוח. כן. אבל זה גם כמו תינוק שאין לו שיניים, הוא לא יכול לאכול סטייק. לאט לאט הוא גודל, אז הוא מעכל יותר טוב. אותו דבר, אנחנו גם יש לנו זמן עיכול, לא הרב? הנה עובדה, דבר שאמרת לי שבוע שעבר, רק עכשיו אני מבין. כן. חכמינו אמרו שלפעמים עם ישראל לא עמדו על דעתו של משה רק אחרי 40 שנה. זה כואב. אז מה הרב רצה להגיד על רבנו ירוחם? והיה כי יאמרו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם. הנה, אתמול אמרתי למרדכי, מה העבודה הזאת? זה מה שרשע אומר, לא? מה העבודה, והיה כי יאמרו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם. כן.
בהגדה נאמר כי זו שאלת רשע. סתם בא לי ככה. כי הוא אומר לכם ולא לא. ובהגדה גם ניתנה לו תשובה מיוחדת אחרת מאשר בפרשתנו. פה התורה והיה כי אמרו עליכם אליכם מה העבודה הזאת לכם ואמרתם זבח פסח הוא להשם. בהגדה זה תשובה אחרת. בתוספת של גערה אף אתה הקהה את שיניו ואמור לו שאילו היה שם לא היה נגאל. לא הבנתי את כל המהלך. התורה אומרת והיה כי אמרו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם. זוכר את זה בקרא בתורה? זה רביע והיה. אני זוכר את כל הטעמים. כי אמרו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם ואמרתם זבח פסח הוא להשם. אז זה השאלה של הרשע, מה העבודה הזאת לכם? אז אנחנו אומרים ואמרתם זבח פסח הוא להשם, אבל בהגדה אנחנו לא אומרים זבח פסח להשם. הרב אני לא מרוכז. אנחנו אומרים, כן, אז פוקוס, תרביץ פוקוס. התורה אומרת והיה כי אמרו עליכם ביניכם, הבנים רוצים לשמוע מה העבודה הזאת לכם. מה העבודה הזאת? מה זה המצוות האלה? זה העבודה? מה העבודה הזאת, כן. מה זה המצות, לשחוט את הטלה, כן, אתם עושים צלי אש על מצות זה אומרים מה לא. שהיה, כאילו, זו שאלה, מה שהיה במצרים אז? כן, מה העבודה הזאת לכם? אוקיי. אז ואמרתם זבח פסח הוא להשם. את כל העניין של פסח. מצוין. עכשיו בהגדה של פסח שהתורה אומרת והיה כמו עליכם ביניכם מה העבודה הזאת לכם, זה שאלה של הרשע, כמו שאתה אמרת, נכון? הרשע אומר מה העבודה הזאת לכם. עכשיו בתורה התשובה ואמרתם זבח פסח, אז בהגדה היה צריך להיות אותה תשובה. זבח פסח לרשע. כן, אבל מה אומרים? אף אתה כעת שינה ואמור לו, היא לא הייתה שם, לא הייתה נגאל, בעבור זה עשה השם לי ולא לא. אז זה לא אותה תשובה. אז הוא אומר, אל נדמה כי כל השאלה הזאת היא אומנם רק של רשע בפשוטו. כמו שלא נחשוב שזה שאלה של הרשע. עכשיו מה זה רשע? אפיקורס, מין, או דברים כאלה. והתשובה בהגדה גם כן אינה כפשוטו, כמו שגוערים בבוז לאיש גס או לאיש מומר, שהלא אמרו כנגד 4 בנים דיברה תורה. כלומר הרשע בסך הכל הוא גם בן. אז זה לא נגד אנשים שהם רחוקים. כאילו אפילו שזה נשמע אף אתה הקט שיניו, זה נשמע חמור, אבל לא זה הפירוש. לא, ודאי שלא, כי זה בסך הכל בן. מה, אתה מכה לבן את השיניים? זה לא עולה על הדעת. וחד ושלום לחשוב שהתורה מתעסקת באנשים שפלים ונבזים בעלמא, אבל ביאור הדברים כן הוא. השאלה בעצמה אמנם תורה שלמה היא. השאלה. שאלה נכונה היא הצריכה באמת לתשובה נכונה. השאלה איזה שאלה? נכונה, מה העבודה הזאת לכם? הבן רוצה לדעת, לא? מה העבודה הזאת לכם? נכון? חזק. אז השאלה היא שאלה נכונה. עכשיו, והשאלה הנכונה היא צריכה באמת גם כן לתשובה נכונה. ומה התורה אומרת? זבח פסח, איזה מין תשובה זאת? אז הוא אומר, והיא מה שהעמידה לנו התורה. כן, ואמרתם זבח פסח הוא להשם. תשובה שלימדה אותנו התורה להשיב בה על השאלה. כלומר, אל תחשוב שאתה עכשיו תענה איך שאתה רוצה. התורה כבר כתבה את התשובה. היא כתבה את התשובה, בעצם מה התשובה? ואמרתם זבח פסח הוא להשם. אוקיי, התורה ענתה את התשובה. כן. נו. אתה לא תענה שום תשובה אחרת. כלומר, התורה שללה ממך כל אפשרות של תשובה אחרת. הרי
אתה יכול להגיד עוד כמה וכמה תשובות. מה העבודה הזאת לכם? תגיד, הגענו במצרים, עבודה זה זבח פסח להשם. אפשר למצוא 1000 תירוצים. לא חסר, עוד חידושים ועוד חידושים. התורה אמרה, לא, זה התשובה רק. אין תשובה אחרת. למה? אז זה עוד פעם מסתותר את מה שכאילו זה אותה סתירה בעצם, נשארת הסתירה, אז למה ענו לו לרשע? ואמרו לו... אז הוא אומר, התשובה שלימדה אותנו התורה להשיב בה על השאלה, אלא שגילתה לנו ההגדה סוד להבחין בין שואל לשואל. כלומר, ההגדה רק באה והיא אומרת, תראה, כל אחד שואל את השאלה, אז אתה צריך לראות גם מעבר לשאלה מי השואל. אז באמת התשובה המקורית היא זבח פסח. זבח פסח, כן. אבל עכשיו השאלה, מה העבודה הזאת לכם? עכשיו שואלים 10 אנשים, מה העבודה הזאת לכם? אז זו אותה שאלה, נכון? הוא אומר, ההגדה אומרת, לא, מעבר לשאלה תראה גם מי השואל. אל תתמקד רק בשאלה. בשביל לענות תשובה, תסתכל גם למי אתה עונה, איך היא מתאימה לשואל. כן. שאלה, כולם ישאלו אותה שאלה, מה העבודה הזאת לכם? אבל כל אחד הוא שונה מהשני. הוא מבין את זה אחרת. מבין את זה אחרת. זה מה שההגדה באה ואומרת. תקה את שיניו, לא את שיניהם. תסתכל עליו. השיניים זה כאילו מקור של הכוח. שיניים. נכון? אדם לועז בשיניים, טוחן. אומר, תסתכל על מקור הכוח שממנו הוא שואל. מאיפה השאלה שלו יוצאת? מאיזה הבנה. לא רק השאלה כשאלה. אלא שגילתה לנו ההגדה סוד להבחין בין שואל לשואל. אותה שאלה גופה, שהיא בעצמה רמה ונשגבה. השאלה הזו היא שאלה גבוהה. מה העבודה הזאת לכם? וגם אשר מן הצורך באמת לשאול אותה. כי תורה היא וללמוד אנו צריכים. אבל בחון בבנים. תסתכל בבנים. ודע מאופן שאלתם, כי השאלה אינה של שאלת חכם. חכם אינו שואל כזאת. מה זה? אני יהודי כמו אבא שלי. כמו הסבא שלי. מה אני אגיד? סבא שלי הפרימיטיבי? מה אני אגיד? אבא שלי שייך לדור האנטיקה? אני אדם מבין? זה לא שאלה שאפשר לשאול. אני לא יכול לחשוב שאבותיי היו משהו ואני פתאום משהו אחר. כשהרשע אומר מה העבודה הזאת לכם, אז הוא מנתק את עצמו מהדרך, מהשורשים. ומה שיהיה, הוא מסתכל עליהם בבוז, בלעג. זה אנשים של פעם, פרימיטיביים. מה הם כבר ידעו, מה הבינו? אומר, זה מה שההגדה רוצה שתדע. שהשאלה הזו זה לא שאלה של חכם. תגיד, מה העבודה הזאת? מה העבודה הזאת? אבל מה זה לכם? אתה מוציא את עצמך מאביך? אתה מפריד את עצמך מאביך? מהסבא שלך? מהעם שלך? למה לא? כי הוא אומר, מה העבודה הזאת? למה לא להבדיל את עצמי? הוא מרגיש שהם מנדטוריים. למה חכם לא שואל למעשה? מה הם מנדטוריים? לא, למה חכם לא שואל? כי הרי הידוע שחכם זה מי ששואל דווקא. היהודי... הוא מטבעו מאמין במה שהיה לפניו? היהודי... זה מה שאומרים בחובות הלבבות. אתה רואה רבי יחזקאל? מצד הקבלה, אנחנו מאמינים. מהטבע שלנו, כי אני הדבר הראשון שהיה לי רע בחיים, זה הלכתי ליהדות ישר, זה היה ברור לי, תמיד ידעתי שהיהדות היא אמת. עזוב שזה רק מה שלימדו אותנו, אבל בפנים יש לך איזה אמת פנימית כזאת עם עצמך. כשאתה רואה משהו, אתה מסתכל עליו, אתה רואה איזה שקל, זה שקל, זה שקל, זה שקל. אתה מגיע, אתה רואה איזה אמת. יש משהו ליהודים שהוא בעצם מושרש בהם. השם נתן להם עזרה, נתן להם כוח, הוא לא השאיר אותם ככה, לא? מצוין.
מה שלא יהיה, היהודי כיהודי, יש בו שורש שמחובר ליהדות שבו. יש לו, בעצם זה שהוא יהודי. עכשיו, לגיטימי לשאול מה העבודה הזאת. תראה, אני אעשה, לא אעשה, מתאים לי, לא מתאים לי, קשה לי, קל לי, זה עוד עניין. מה העבודה הזאת? אבל כשאתה אומר מה העבודה הזאת לכם, לא לי, לכם ולא לו. אז ברגע שהוא אומר, העבודה הזאת לכם, אז כביכול הוא מוציא את עצמו. הוא מבדיל את עצמו. מבדיל, כאילו אני לא נמצא אני לא שייך לשורשים האלה. ביהדות. כן, אני לא שייך לשורשים האלה. אז אתה צריך להסתכל עליו כמו אחד שבעצם לא מאמין ביהדות ולענות לו בצורה כזאת. אף אתה הכה את שינה ואמור לו כן. בעבור זה. מה עשה השם לי ולא לו. מה זה לי ולא לך כאילו? כן. כי אתה רשע ולא מאמין? לא, בגלל שאתה לא מאמין. בגלל שאתה לא רואה את עצמך שייך למעגל הזה. בעבור זה עשה השם לי ולא לו. כן. ויש עוד משהו שאומרים לו? ואילו היה שם, לא היה נגאל. מה זה ואיפה הוא היה שם? במצרים. היה בגלל שהוא מכת היה חושך. רשע? כן. הרשעים של היהודים מתו? בטח, בשלושת ימי אפלה. בחושך. כן. הקדוש ברוך הוא אפילו חס על הרשעים האלה, שלא יראו המצרים שגם את הם... מותם. שהרשעים האלה כן נקברים. אלה היו ערב רב? לא. ערב רב אחר כך עלה איתם. מה הם האלו היו? הרב, הם יש לא לי- מאמינים. לא, הם לא רצו לצאת, הם האמינו. רק הם לא רצו לצאת. היה להם טוב. כן. אנחנו רואים אפילו פה פרשת בשלח, שהם אומרים למשה סיור רבנו, הבשר. מה זאת עשית לנו, שהוצאתנו ממצרים, הלא טוב לנו, עבוד את צלים, מצרים, משהו. היותנו במדבר, מה טוב לנו עבוד, מה, איזה טוב? איזה טוב יש לכם עבוד במצרים? שראיתם מה עשו לכם? איזה עבודת פרך, מכות, מה לא? 40 שנה משה הסתובב איתם. כן. זה מדהים. זה 40 שנה של גילוי שחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא ביטל את מציאות הטבע בעולם. למה? מה זאת אומרת? אתה יכול לקיים בן אדם אחד במדבר 40 שנה? שלא מביא איתו לא אוכל, אין לו ברזים, אין לו כלום, אין לו... כלום אין לו. לא בגדים, לא כלום. מה, הכל... שמלתך לא בלטה מעליך, שמלה גודלת איתם. וכתוב בזוהר הקדוש שהבגדים שלהם היה בהם את הריח של אדם הראשון, שהקדוש ברוך הוא תפר לו את הבגדים. הבגדים האלה היו כמו בסמים, שהריחות האלה לעתיד לבוא, השם יוציא אותם. אותו בגד עליהם, אתה לא צריך לא כיבוס, לא תיקון, לא מתכמת. וגם לא כל היה- שנייה אתה לובש אותו, כאילו עכשיו שמת את החולצה החדשה, עכשיו השנייה. לא הזיעו, לא יכלו... שום דבר. אוכלים, אבל אלא, אז אם ככה, איך כפרו בו? עוד פעם. אתה מבין? אוכלים, אבל איך הם כפרו? אוכלים 40 שנה בלי אנחנו? איך 40 שנה בלי שירותים? איך מסתדרים עם זה? הם ראו את כל זה? 40 שנה בלי שירותים. אז איך הם כפרו עוד פעם? זה כמו מלאכים, יותר ממלאכים. בטח. אז איך הם כפרו ככה עוד פעם? אתה יודע איזה דבר זה? נכנסו לארץ, נפתחו הנקבים שלהם. איך אבל? למה? באמת? כן? מה זה הדבר הזה? אתה זה לא רואה? נכון בשכל. וזה לחם לא מהארץ. הנני ממטיר לכם מן לחם השמיים. מן השמיים. כל הטעמים בעולם שאתה רוצה. מה שהשפים עדיין לא התחילו, כבר היה להם את כל הטעמים בעולם. הרי רבי משה, אז למה הם כפרו במרגלים וכל זה אחרי שהם ראו את כל זה? מרוב טובה, מרוב טובה. אתה לא עושה כלום. תן לי, למה? תן לי, זהו, תן לי לנו, תן לי, תן לי. אבל היה להם ניסים, ראו את הכל. מה? אבל כשמתרגלים לראות את הנס, גם הנס נהיה טבע, נהיה הרגל. אתה מבין? זה גם נהיה הרגל. אתה רואה כל הזמן נס, נס, נס. אתה כבר מתפעל מהנס? אתה לא מתרשם כבר, גמרנו. אתה לא מתפעל מהנס. אם אתה קם בבוקר, אתה רואה עכשיו על החלון מונח $100. איך זה? איזה הרגשה זו? אתה קורא לכולם, בוא תראה $100 קיבלתי. לא קורה, מה ששמים.
קורא לכולם. מה זה? $100? כל יום $100? כל יום $100? כל יום $100? ואם זה $500 כל יום על העדות של החלון? ואם זה $1,000 כל יום על העדות של החלון? עוד יותר. אז יום הראשון אתה מתרגש, יום השני, יום השלישי, איזה שמחה אתה מרגיש. אבל אחרי חודש, חודשיים, כל אתה לא תיקח את $1,000 כבר, תרגיש איזה, מה אתה מצפה לזה כבר? זה ברור. זה ברור כבר. מה זה, מה, לא שמו את $1,000 היום? מה קרה? יש מציאות. כן, יכול להיות דבר כזה, בן אדם יקום. באיזה שאלה, לא יודע. כמו שסיפרת, זה לקח, עשה בקיר ככה, הוציא כזה נתן לצדקה. כן. רבי חיים פתילון, רבי יהודה פתילון. כן. דרגה זה להגיע לזה. מה הוא היה? צדיק. כן, שמה בעל הוא עשה? תשובה, הגיע להיות בעל מופתים מבהיל. כן, מה, הוא היה מכניס את היד? לא מעריכים את עצמם. כן. היה מכניס את היד לאן? הגיע אליו איזו אישה, לא היה לה כסף, אלמנה, לא יודע בדיוק מה היה. אמר, מה הבעיה? הלך לקיר, עשה ככה בקיר, הוציא כסף מהקיר. הוא חי בעניות, הוא חי בעצם... פשטות, כן. היה מגלגל, היה עושה תיקוני נשמות, מה לא? בן אדם כזה, פשוט. כן, בעל תשובה, היה בעל יצא. תשובה. פדיון נפש. מה? אולי תעשה להם פדיון נפש. פדיון נפש. זה טוב? שילמד תורה נשמה זה הדבר הכי חזק, לא? כן, זה גם טוב. בטח. אז תעשה לי באמת פדיון. זה טוב? הכי טוב זה שאתה תלך לישיבה ותשב ותלמד, הקדוש ברוך הוא איתך. איזה ישיבה ילך? ישיבה בביתר, כן? של הרב זמיר כהן. ברצינות? כן, הוא צדיק הרב. אני הייתי גר בביתר. אמיר כהן יש לו הרבה בחורים. גם אבא שלו גר בביתר, הוא גר... מי? עשור. אתה מכיר את דוד חי? הילדים שלי מתרקים, אסור. דוד חי, אתה לא מכיר? איפה הם גרים הורים שלך? מלמטה שם, ליד כף החיים. אני גר בכף החיים. נו, אז אתה בגאות גר שם משה, היום? בגאות משה. מה, אתה רציני? 4 שנים גרתי, בגאות משה, כף החיים. וואלה. אז אתה מכיר את גבריאל חסון? כן. זה חבר טוב שלי. הוא, תגיד לו דרור, חבל על הזמן, הוא מנגן איתו. וזה, נושא... אתה רואה אותו עוד? הוא עבר דירה מנגן כבר. איתו. לא, הוא לא עבר. הוא גר שם. תגיד לו, מה מתפעלים ביחד? גבריאל גם יש לו ג'לנות, חבל על הזמן. אחלה גבר. בואו. אמא שלו נפטרה עכשיו. מה אתה אומר? מוטה, גבריאל, נו, מתפלל איתי, אז מי זה המשפחה שלך? עשור, אבא שלי, אתה לא מכיר. את זה, אם היית חזקאל, מכיר. המיל הזה מאוד יפה אחים לך. שלך? אחי, זה דוד. כן, דוד חי, התחתן. ממש יפה לך. ברוך השם. אני לפני מתעסק חודשיים על זה עכשיו. בקבלן. היום קצת התעכבתי היום. מתעסק היום בקבלן. התעכבתי רגע, קצת. הוא גר על יד חסון, אתם גרים? בבוקר? כן. כן. לא, אבל אחי היום עכשיו אתה יודע שאתה עזב, אחי בבוקר גר בנס. פה, אז הייתי לא, אבל אבא הייתי שלו, בא אבא עוד שלו. יותר מוקדם. אבל איפה הוא בסדר, מתפלל? היה לך את הלימוד. מעולה, הוא גם בהיכל פינטו. כן, אתה יכול ללמוד את זה מהמחשב, נכון? בכנסת המרוקאי. הכי למד טוב. כל מיני. אתה רואה את חסון? בטח, ובאת אני לסתם עובד במחשב. איתו. אז אתה יכול תגיד לו ללמוד דרור. גם שם. דרור. כן, תגיד לו דרור. וואי, תביאו איזה מתוק, הוא חבל. יופי גם נשמה. אתה לא. שכל הצלחה, מאיר. באמת צריך תיקון לנפש? לא. מה לא? לא, הוא דיבר על הצדיק ההוא, שבטח אז הוא עשה למה אתה פדיון. לא אומר פדיון נפש? כי הצדיקים עושים פדיוני נפש. גם הרב משה יודע איך לעשות דברים כאלה. נו, אז אולי אני... קבלה. נעשה לך, לך לרב זמיר קודם כל. מתי אתה הולך לרב תראה, זמיר? מחר, שלושה לא, חודשים טוב, מתי בישיבה, שיצא. הוא עושה לך פדיון נפש. הרב זה טוב? טוב נשמה. זמיר כהן? הרב זה טוב לעשות את זה? תראה, אל תחפש לך כל מיני זה. הכי טוב זה שתסמוך על עצמך. לא, תלך ללמוד. אז מה זה פדיון נפש? זה מין סוג של תיקון שעושים. זה? כמה זה? זה 180 ו-190 ומשהו. זה עוזר? כן. זה עוזר. אז למה אתה לא עושה לי? איך? למה אתה לא רוצה לעשות? כי אני רוצה שתעשה משהו עוד יותר טוב מזה. כן? בטח. כשאתה הולך עכשיו לישיבה ואתה לומד, התורה זה הדבר הכי חזק. הכי חזק. כאילו אתה אומר לי תעשה אתה בכוחות עצמך? לא, זה לא היה של לא, זה מה שהרב וזה מה שהרב. אני צריך נראה לך פדיון נפש? לא, אתה צריך פשוט
סדר יום, מסגרת, וזהו. גם שחולה, בן אדם שצרה, בן אדם זה עושים את זה. זהו. 100% אתה, מה? כן, הרב, אני בסדר? מה זה, אתה בסדר גמור. וואלה, הרב, אז לא הייתי. אתה בסדר גמור, נשמה. מה? בטח. אתה עולם... תראה, יהיה לי קשה, אתה יודע. אבל אני יודע שהוא בישיבה לפחות. אני רגיל לראות אותו איתנו. אתה מבין? אני רגיל לראות אותו פה. אני אבוא, הוא... אתה יודע, הוא עכשיו עושה דיסקים, מכין את הדיסקים. אנחנו נפיץ אותה. תאמין לי, נפיץ אותה, מה? אני אומר לך איזה עבודה הוא עושה. אתה נהנה? מכיר את גבריאל חסון, חבל על הזמן, בחור טוב. ממש, ממש. רסלב. השתבח שמונה. תשמיע לו, מאיר. בעזרת השם. תביא לי אחד, אני אקח את זה. לא, אנחנו עכשיו מכינים דיסקים של הרב. גבריאל? עם מוזיקה. הרב ומוזיקה. זה הכי. אני טרנס לתוך הלילה, אחי, עם הרב. משהו. אני מה אומר לך. שאתה שם באוטו, אחי, אתה מקבל מוזיקה על הפנים. עם הרב ככה, בלי קדיחות יותר מדי. אתה יודע, אתה מביא את הרב משפטים של הרב. אמונה, מי שזוכר. לא? פשיטות, לא, בלי חרטה. גם, איך קוראים לזה השר בתל? הבאוש. כן, גם... לא, אבל לא בסטייל הזה, אני רוצה לעשות משהו כן, יותר כן, קלאסי. זה היה פה סתם חגיגה, אני רוצה לעשות משהו קלאסי. יאללה, ואנחנו נפיץ אותו. כן, אבא, עם שריקי וכולם. כן, כן. הוא ירכיב לך? איפה לוק? מה זה חסר לי? כן, הוא... הוא בעננה נראה לי, לא, הוא בבית כנראה, הוא מטפל אשתו? בתינוק עכשיו. הוא מטפל בתינוק? כן. מה אשתו? אשתו היא צריכה להכין את המשכורות סעודה של העובדים שם, איזה 500 עובדים. איפה עובד? ברמות. לא בחופשת לידה? לא, אז זה... הוא לקח כאילו חופשת לידה. הוא יצא כנראה. לחופשת לידה ו... אפשר, לא? אפשר, כן. הרב כל הזמן שהייתי, נגיד, אומר, כן. כל הזמן שהייתי אומר כפרה למישהו, אז הייתי אומר, כאילו הייתי אומר כפרה עליך, אז בשקט הייתי אומר סדאם חוסיין. נראה לי בגלל זה הוא מת, הרב. אתה יודע, איזה שנים אני עושה את זה. כאילו, כי אסור להגיד כפרה עליך חס שלום, שמישהו הולך על מישהו כפרה. לא, זה סתם אז ביטוי כפרה- של חיבה. בדיוק, לא. זה ביטוי של חיבה, אבל גם אומרים שלא, לא משנה, אז בשקט הייתי אומר סדאם חוסיין, אמרתי נראה לי מרוב שקיללתי אותו כבר, נראה לי הוא הלך. לקחו אותו מהעולם. עכשיו אני צריך לחפש מישהו אחר כדי... לא, יש, מתכנס עשר. לחתונה בעזרת השם. אה? מתכנס לישיבה, חתונה, באמת שהוא חשב. אני לא יודע למה. הרבה בחורים ראיתי שפה, לא, אתה יודע, הוא יקבל אור כזה, רבי משה. בטח. אור בטח, כזה של בוודאי. הזיווג שלו האמיתי, הוא כמה אותי, אין לו פנן, יבוא הביתה את הרקיעה שלו, אחרי עבודה, אחרי כולל. לזה אני רוצה להגיע. איזה כיף ילד קטן, אתה יודע, צריך... וואלק, לזה אני רוצה להגיע ולא נותנים לי, למה אתה חושב? לא נותנים לי, לא נותנים מה שבן לי. אדם עושה לעצמו, זה המשפט שאני מכניס לעצמי. אני מסובך עם כל הייתי מאשים, אני הכל! אני מאשים את עצמי בסוף. אני לא רוצה מאשים להאשים את עצמי, לא לא, רוצה. הכל לפי המעשים שלך. עוד פעם. אומרים לך בעל כוחך אתה זה, בעל כוחך, בעל כוחך. אני גם אם תגיד, שמע, הביאו אותי לעולם, אומרים לך, תשמע, תפה עליק, בעל כוחך אתה פה, אתה מבין? אתה לא יכול לעשות כלום. לא הבנתי אותך בכלל, מה זה קשור לזה? הבנת אותי הרב? תתפלל לזיווג שיבין אותך, לא לזיווג יפה ולא לזיווג זה ולא לזיווג... אמרתי לך, אני סיפרתי לך. על אשתי מעולם, אני 20 שנה, מעולם לא ראיתי אותה נמוכה, רבי משה. לא נמוכה, מה נמוכה? לא, מעולם, עד שדיברנו על נמוכות, הלכתי כן. לבדוק. אתה יודע, איך הייתי נמוכה? מה אתה אומר? מה זה יותר מהמספר שאמרת לי? ממש נמוכה. יותר מרחלי, ואף פעם לא מעולם לא הרגשנו. מעולם לא יש הרגשנו. חן של אישה על בעלה, אז זה לא... אתה מבין, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לראות טוב, אתה רואה רק טוב. זה עבודך, ואדם עושה רק לעצמו. שיכול להאשים את כל העולם. הכנה סופית זו. זה המשפט שכל החיים שלי עכשיו זה עודף. ותראה איזה כמה מערבולות יש לי. בסוף אני מגיע למסקנה, מה אתה מתווכח איתי? למי אתה מכיר? רק לעצמך, לאף אחד. רק. זה מה שמרדכי היה עושה לעצמו, וכמה הייתי מסביר לו. אבל לפעמים אדם לא מבין שהוא עושה את זה לעצמו.
הוא לא במודעות. אנחנו פה לומדים להבין את זה. נכון. עד היום לא הבנו, פה אתה לומדים. יודע כמה דברים שבאתי לפה נפתחו לי? יפה, הנה, כמה זמן? אני אתה 4 אומר חודשים פה? נו, אתה אומר את זה. 4 חודשים פה. אז אתה יכול לברוח מזה, מה שנפתח לך? אתה שמח מזה עכשיו, שאתה יודע, יש לך דרך. כן. ברוך השם, שמישהו אומר לך, תשמע, אתה בסדר גמור, רק אתה קצת לומד את החיים עכשיו, זה נותן לך תקווה, שמחה, לדעת שאני בסדר. יש לי עוד מה ללמוד, אני לא מושלם. לכולם יש. ככה אנחנו בעצם מרגישים שעשינו משהו בחיים שלנו. אבל איך אומר הרב? אנחנו בדרך. כן, שאתה מבין, בוודאי. אתה בדרך. כן, איך מישהו אמר לי היום, שואל אותי איזה חב"דניק היום בבוקר, תגיד לי, אתה צף או אתה טובע? אמרתי לו, תשמע, אני משתדל לצוף, אני כולי מבואס. אז הוא אמר לי, אתה יודע, אפשר גם אבל בין לצוף ולטבוע זה משהו אחד, ויש גם לצוף וללכת. הוא אומר, אם אתה יכול ללכת על 2, זה טוב. יש לו אותו דיבור כמו שלך. איך אמרת? גבריאל. גבריאל חסון. כן. אותו דבר רגע. משהו, הוא חבל על הזמן. הוא אוהב את הבן איש חי, אתה יודע. לא, הוא פעם היה בעניין. היום הוא רבנו, הוא בדלקה רבנו. אור האורות, ספר, משביר, זה הוא, קצת דיבור. אבל הרב, נשמה את האירוע, אין פה אירוע. אין ספק. רק הוא תפוס כי זה נותן לו נחמה. בסדר, אבל זה בלבולים. והוא אומר בדיוק על ההפך. הוא אומר, הדעת של רבנו זה הדבר. זה טמטומים. אין, זהו, נגמר הכל, לא רק רבנו בעולם, זהו. רבי נחמן צדיק, אבל כל דבר יש דרכים. כן. אני אתה חושב... לא ברסלב, אתה לא באמת. זה לא אתה נכון. לא באמת, אתה לא ברסלב. האמת, אני הייתי שטויות פעם האלה. לאומן, היה אחד שהשפיע עליי גם ככה. שאתה לא... ואם לא הייתי עושה איזה משהו אחרי זה, אתה מתבאס. תבין, מכניס לך לבואה, שאתה בורח מזה, אתה מתבאס. תן לי ללמוד את כל התורה, את הצד הזה, צד חב"ד. אני מה למדתי מחב"ד? אני גם הייתי בהתחלה. אני חולה על חב"ד, השמחה שלהם. הייתי בזה, אבל... תשמע... תגיד, וזהו, ואז מה... רבי משה רוצה להגיד. לא, פה לא, לא חשב. פה? תפתח את החלום. לא מפריע לי. אבל די, עשינו מערב כבר, הוא הסחרה. אתה לא יודע איפה נפלת. אתה עוד אני יודע תבכה. שאני לא יודע, אני בוכה. אתה עוד תבכה. יופי. מי אוהב אותך? אתה מבין? אבא שלי לא היה ברסלב, סבא שלי לא היה ברסלב, והיו יהודים שעבדו את השם בתמימות, בפשטות, בכל כוחם, באהבה גדולה. פתאום לבוא ולהגיד, לא, תשמע, אם לא היו ברסלב אז הם לא שווים? אז מי יכול להגיד דברים כאלה? מי שאומר את הדברים האלה, הוא אין לו דעת. ואם רבי נחמן... יש לי שאלה, אם רבי נחמן אמר ממני עד משיח לא יהיה חדש, אתה לא מאמין לו? לא. איפה ראית? לא? זה שקר? בטח. מה, התורה נגמרה? אז זאת אומרת שרבי נחמן לא אמר את זה. מה פתאום? זה המצאות של מה, אנשים. התורה נגמרה? לא. אתה לא איזה מחלקות אפשר יש לחשוב בנחנך ככה? וזה? אז חסידים שותים? יש הרב? בורא לעולם? אין בורא לעולם. זה יש חסידים תורה או אין שותים. תורה? זה חסידים שותים? זה חסידים מטומטמים. אתה לא רואה איזה מתי האדם כן יכול ללמוד את תורת רבי נחמן בלי להתבלבל? שהוא כבר בנוי ושלם? תראה את האשכנזים, מישהו פעם דיברו על זה? יש אשכנזים, חסידים, צאצאים של ברסלב, בחיים לא דיברו על זה. בחיים לא השתוללו. הרב, האדם שבנוי ויש לו יסודות ואופי ושלמות. תראה, תורת ברסלב זה כמו כל תורה אחרת. לא, אבל יש לה איזו ייחודיות. לא? כמו כל תורה. 70 פנים לתורה. גם יש לה חב"ד יש לה ייחודיות. גם הבן איש חי יש לו תורה ייחודית. אבל הכל, מאחורי כל הייחודיות הזאת מסתתרת אמת אבל- אחת. כן, אבל ליצור מזה, אתה מבין, כאילו, אנחנו אטרקציה. האמת, צדיק, אתה יודע זה גועל נפש להגיד צדיק אמת? מה זה הדבר הזה? הרמב"ם אמר צדיק אמת, רש"י אמר צדיק אמת, תוספות אמרו, יש צדיקים, מה זה צדיק האמת? מה זה צדיק האמת? זה הם לא הוסיפו, מבין. רבי נחמן לא יגיד ככה. אבל לא, זה בתוך ליקוטי מוהר"ן כן מופיע. מה זה השיבוש הזה? בהתחלה זה רשום.
מה זה השיבוש הזה? מה זה השיבוש הזה? מה זה הדברים האלה? כתוב ועמך כולם צדיקים, יש צדיקים בעם ישראל. כתוב שהקדוש ברוך הוא הראה למשה צדיקי אמת, לא צדיקים. מה זה האמת? מי אמר שהאמת זה כמו שאת... זה מפה יצא כל השיבוש. זה הצדיק אמת. אז אם אתה לא בדרך שלו, אז אתה לא באמת. איזה מין דבר זה? יש לי פה חוברת, אני לא יודע, לא בריא לך שתראה את החוברת הזו. לא, לא רוצה לראות. לא בריא לך, על ברסלב. רב שבדק את כל הדברים האלה של ברסלב. את כל האמרות והפתגמים. הכל. נו, ומה הוא מצא? מצא דברים נוראים. טוב, אני... והוא מצא גם חד ושלום הליקוטי מוהר"ן גם לא בסדר? לא מצא את זה. בליקוטי מוהר"ן אין פסול, נכון הרב? ואין משהו שהוא לא... תלוי איך אתה לומד את הליקוטי. לא, ליקוטי מוהר"ן זה תורות. זה תורות בפני עצמם, אבל מה שיצא מזה, השיבושים שהלבישו אחר כך לדברים האלה, יצא דברים נוראים. הוא לוקח אפילו דיבורים של רבי נחמן, והוא שם אותו במקום. מעוות. לא, הוא אומר, שמע, רבי נחמן עם כל הגדולה שלו וכל הקדושה שהייתה לו, אבל הוא גם נכנס לאיזה בלבול. כי הוא מביא דיבורים שלו שאף צדיק לא דיבר ככה. מה, הרב, זה מפחיד משהו. כן. תהיה תמים עם השם. הכי טוב. אני אומר לך, אני גם למדתי ליקוטי מוהר"ן, שאני ראיתי צדיק אמת, אם אתה לא זה, אז אתה לא זה, אם אתה לא ברסלב, אתה לא... ברחתי, לא מתאים לי בכלל. אבל למדת את כל הספר, הפוך ויש. לא למדתי. תמיד לא רציתי להתחבר יותר לדברים האלה. תלמד את התורה כמו שהיא, בלי להוסיף לה כל מיני דברים שאין להם מקום. אבל שאתה רוצה חיזוק וזה... אתה לא מקבל חיזוק. אז קבל מתוך ליקוטי מוהר"ן, זה הכל. לא כל ההסתעפויות אתה מבין? משבשים את הדברים. חס שלום, אבל מה, איך אפשר להגיד על רבי נחמן על צדיקים שהגיעו לבלבול? איך אפשר? מה, מישהו יכול להגיד על הרמב"ם שהוא הגיע לבלבול? תדע לך, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. גם הצדיקים יש להם יצר הרע, אבל זה דק. אתה מבין? שאול המלך לא חטא? שאול חטא? שאול חטא? דוד חטא? לא יודע. לא. אומרים שהגמרא אומרת. טוב, אבל יש חטא בת שבע, יש שהוא ספר את עם ישראל. אומרים כל מי שאומר דוד חטא לגבי בת שבע, אבל... אתה מבין? כי אנחנו בני אדם. וגם הדברים האלה של חב"ד על המשיח זה גם טמטום. בטח, זה טמטום גדול. והם פגעו בעצמם יותר מכל דבר. שמה הם צריכים את זה? אתה יודע, הרבי איזה אדם... זה... ענק שבענקים זה הרבי מלובביץ'. כן? כל העולם כולו היה מונח בכף ידו. באמת? כן? הבבא סאלי שהיה שומע את השם של הרבי מלובביץ' היה עומד. די. כן? מה זה? זה אדם שראה מקצה לקצה בעולם. מה יש הסיפור? מה זה? אבל מה המסבר שלקחו אותו? אתה לא יכול. אתה מבין? אי אפשר להחליט לקדוש ברוך הוא דברים בעולם. משיח זה כשיבוא משיח, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את הכוח, משיח יצא. זה לא תלוי באף אחד בעולם. הרב, מה אני צריך לעשות כדי לא להתבלבל? אני חושב שאתה צריך להיות בישיבה. למשל, הרב זמיר בדברים האלה הוא מאוד מאוד ברור. אין לו לא ברסלב ולא זה ולא בלבולים ולא כל הדברים האלה. תבין, הוא אדם שהולך ישר. תשמע, זה אמר לא תשמע לא ברסלב ולא שום דבר. נכון. זה היה כל התורה של הסבא, נקודת האמת. נקודת לא... אתה יודע, היה אחד התלמידים הכי מובחרים של הסבא. יום אחד הם הלכו בדרך, אז הוא אמר לסבא, כבוד האדמו"ר, האדמו"ר זה אדוני מורן ורבנו. אז הסבא הסתכל עליו, אמר לו, אם עוד פעם תקרא לי אדמו"ר, אתה לא תהיה איתי יותר. אני לא זקוק לתוארים האלה ולא לגינונים האלה. אני רוצה שאתה תהיה אתה.
וכל מה שאני מתייגע כדי שאתה תגיע לכל ההצלחה שלך. אני לא צריך גינונים, אל תקרא לי בתוארים האלה. מבין? זה דעת, זה דעת. שומע את הדיבורים האלה בברסלב, זה כפירה. זה דיבורים של כפירה. רבי נחמן שופט בראש השנה את העולם. איך אפשר להגיד דברים כאלה? אתה אסור לך כאן סביב. זה הכל. מה זה ברסלב? זה להרגיש טוב, להרגיש כיף, להרגיש קלות, אתה מבין? אבל תכלס עומק, היום, אולי רבי נחמן יש לו את זה, אבל זה לא יכול לעבור היום. אולי זה היה לחסידים לפני 100 שנה, לפני 80 שנה. אבל היום, מי מנהל ברסלב? זה בעלי תשובה. מי מנהל ברסלב? הרב הזה, יש את הרב הזה בכותל. ברלן. היינו בעין כרם. ויש שם ישיבה של ברסלב. אז הרבה בעלי תשובה ספרדים. אז החליט שם ראש הישיבה, שהוא היה אשכנזי, גם בעל תשובה. אני הייתי שם באותו תקופה. כן. תפילה? על תפילה. אוי, איזה בלגן הלך. החליט ראש הישיבה, בעל תשובה, אשכנזי, בעל תשובה. שטרן. שהתפללו בנוסח אשכנז. אז היו שם בעלי תשובה ספרדים. אמרו לו, אנחנו ספרדים. אמר, בנוסח שאני אומר, אשכנז. הלכו לרב עובדיה. עובדיה אמר, אתם צריכים להתפלל בנוסח שלכם. למי הלכו? הרב, איך אמרת? ברלנד. אמרו לו ככה וככה. אמר, אם לא יתפלל בנוסח אשכנז, שיסגרו את הישיבה. סגרו את הישיבה. הוא הלך לשם, כן, הייתי בתקופה. זה דעת של תורה? זה דעת של תורה? זה לא דעת של תורה. תגיד לי הרב, תגיד לי הוא זה, תגיד לי הוא זה. הכל מקומו מונח. אני מסתכל על הפעולה, על ההחלטה. בוחן אותה מכל הכיוונים. אם זה יגרום לסגור ישיבה, זה החלטה. ממתי ספרדי שייך לברסלב בכלל? בוא נגיד ככה, נתחיל מפה. הספרדים במרוקו היה חסר להם תורת ברסלב? הם לא ידעו הלכות. היה להם משהו שפגום באמונה כלפי השם? אז מה נתן ברסלב? לכל אלה שנתלשו, לכל אלה שהם בעצם נקלעו למציאות כזו, שהתורה נעלמה מהם, המדינה הזו קמה, השלטון, כל האפיקורסיות, אז עכשיו מה תביא אותם עכשיו לתורה? אתה צריך אהבה, אתה צריך ליטוב, אתה צריך זה. אתה אומר זה בהתחלה טוב. זה הכל. זה הכל. אני גם בהתחלה חזרתי מזה. גם אני. ברסלב הרבה, גם אני. באומן פעמיים הייתי, מה שאתה רוצה. נכנסתי להרבה דמיונות, המון דמיונות, המון, בלי סוף. רצו להביא את רבי נחמן לארץ, סגרו את הכל, אנשים מתוך ברסלב קלקלו את העניין. אתה יודע למה? אתה יודע למה? מה עם כל המיליוני דולרים שנוסעים לאומן? מה עם כל זה? אם הוא יבוא לפה, כל זה ילך לריק. כי הרוב שנוסעים זה מהארץ. באים מאירופה, באים מארצות הברית, אבל הרוב זה מהארץ. אז אתה רואה מה השיקול? כסף. אתה מבין? אז יש את הצדיק. אתה מבין? הוא צדיק נשגב. אנחנו לא... אבל אני ראיתי שזה לא זה, לא זה. אם יכולה לבוא גם מתורה כזו בלבולים, אז משהו לא בסדר כאן. לא יודע, אבל משהו לא בסדר. זה באותו דבר חב"ד. בא מהתורה הזאת בלבול. לא, בחב"ד לא בבלבולים. יש חסידים שהפכו את הבלבולים.
אני ראיתי רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שם. ראיתי דברים, והוא מתחיל להגדיל את רבי נחמן, לפרט רבי נחמן. בסדר, אני לא יכול להגיד מילה וחצי מילה, מי אני שאני יכול לעמוד לידו. אבל כשפתאום ראיתי שאומר, ואפילו מה שהיה בזמן רבנו הארי ותלמידיו, וכל מה שמספרים על רבנו הארי ועל שבחיו, זה עוד כלום לעומת מה שראיתי. פה ראיתי את זה, סגרתי את הספר ולא המשכתי. למה? בשביל מה אתה צריך לדמות? אתה מביא את רבנו הארי, בשביל מה אתה צריך את זה? תגיד, הצדיק הזה שאצלו מופתים, בשביל מה אתה צריך להביא צדיקים האחרים ולפסול אחר כך? בשביל מה? איזה מין דרך זה? אתה רואה, יש פוסקי הלכה, אנשים שעמלו לתורה, הם לא מתחברים לדברים האלה. אבל גם מצד שני אתה קולט הרבה אנשי תורה וגמרא וזה שאין להם פנימיות בכלל. תלוי. הם לא נוגעים בך בפנים, הם לא מדברים על נפש. זהו, זה הבעיה. זה היום עולם הישיבות, אני לא יודע אם קלט, אבל יש כמה ישיבות שהבינו מה זה כל תורת הסבא. זה הכל פנימיות. איפה אתה? עזוב מה אתה עושה, אבל איפה אתה? למה נלחמו בסבא? ברכה והצלחה נשמה, השם איתך. תצליח, ואיפה שאתה הולך תצליח. אתה תצליח בגדול, אמן, בעזרת השם. אתה מבין? הבלבול הזה ילך לי. הוא הלך כבר. אין לך מקום שממנו אתה יכול לפחד. אין דבר שמאיים עליך. די. תבין? אני אמצא את הדרך בסוף. איזה שמע. את הדרך שלי בעולם. אין שום צל של ספק בדבר, נשמה. אתה מרגיש פה אנשים מבוגרים בשבילך, אנשים יותר מדי אולי גבוהים ממך. בסדר. אתה לא יודע מה זה שאתה איתי פה. אתה מלא אותי בשמחה עצומה. אתה מבין? אני לא יודע למי להאמין. אני אומר לך, אני הייתי בברסלב הזה, ואני אז הרגשתי שמחה, והרגשתי אבל כשפתאום ראיתי את הדיבורים האלה, זה מאוד הרתיע אותי. גם אותי זה מרתיע. מאוד הרתיע, זה לא יודע, אני לא... אתה מבין? זה פתאום מעלה אותך במשהו חדש, ואתה נסחר. איפה אתה? בברסלב אין את זה. סמוך על הצדיק. אתה מתפלל, מי מעלה לך את התפילות? הצדיק. הכל עובר דרך הצדיק. לא